בעוד פרק של באטלפילד פליי פור פרי. כן, הפעם באומן גיים מוד אסלט, ויש לנו כמה דברים חשובים להגיד לכם. דבר ראשון אני אגיד את הדברים שקשורים אליי. אני רוצה להתחיל להקליט כל מיני סדרות. יש לי כמה משחקים, ואני אגיד לכם כמה מהם, ועכשיו אני אגיד לכם שאלות שהן ברורות שתשאלו ואני אענה לכם עליהן. עכשיו ככה, אתם תגידו וואו איזה קוראים מחשבות. אוקיי, אז דבר ראשון, סימס 3. עכשיו אתם תגידו יואו איזה גיי הוא, מי משחק בסימס 3? כן, אני אוהב את המשחק. אני ראיתי גם שיש המון בנים, בנות אחרים שעושים על זה סדרות, וכן, גם אני רוצה, אולי יש לי כמה הרחבות. אין לי אולי את הפץ והסופר נטשונל הזה, אבל יש לי את הלייט נייט, את הסיזן, ויש לי גם כמה הרחבות חפצים. תקנה את המוד של החיות, שיש עוד חיות. כן, רק שעכשיו בזבזתי כסף על לקנות עוד אחד. כל הסימס שלי, דרך אגב, כל ההרחבות שלי, הסימס עצמו, הכל מקורי וקנוי. בגלל, אני לא רוצה להרוס לעצמי את המקוריות של החבילת סימס, של כל הסימס שלי. אני מאוד אוהב את המשחק. כן, ואופק השקיע בזה המון, אבל המון כסף. תגיד אבל כמה... בואו נדבר רגע על כסף, כנראה יותר מ1,000. יש לי גם NBA 2K 2012 פרוץ, בגלל זה אני לא יכול לעשות my career, כי כשאני מגיע לסוף אחרי שאני מנצח את האליפות הזה נתקע לי באמצע. ויש לי 13 מקורי, אבל זה על מחשב שלא מתקין עליו דברים פרוצים, ואין עליי עכשיו כסף אין עליי גרוש, אז אני לא יכול לקנות פרפס מקורי או קנטסיה מקורי או כל תוכנית צילום אחרת. כן, אז הוא יצלם... אם יש לכם תוכנית צילום מקורית בחינם ושהיא בטוחה ב1,000,000%, אז כן, יש מצב ש... אני תשתתפו לי, כי אני עד עכשיו לא מצאתי שום תוכנת צילום מקורית בחינם. חוץ מזה יש לי, וכן, גם לגבי ה-NBA, חוץ מהלמה זה לא מקורי, יש גם את השאלה למה זה 12 ולא 13. אז הסברתי לכם, קניתי את זה, זה במקרה חבר של כאילו, אבא שלי יש לו שם מומחה מחשבים בעבודה, הוא לא עובד במחשבים, אבל בעבודה שלו יש לו כזה מומחה מחשבים שהוא ממש נחמד, והוא הוריד לי את המשחק פרוץ. חוץ מזה, מה עוד רציתי להגיד? כן, יש לי גם פרו-אבולושן סוקר 2011. אין לי אחרות כי עוד לא קניתי. אני גם את זה, וואי, זה כל פעם מתנתק לי במשחק. אני אולי אקנה, אבל כמו שאמרתי לכם, אין לי עכשיו גרוש עליי. קניתי מהכסף שלי את ה-NBA 2K, קניתי מהכסף שלי את ה-Sims 3 החדש. אז הוצאתי מהכסף שלי בסך הכל, רגע אני אגיד לכם, רגע, חצי מהכסף זה אח שלי משלם על הסימס, אז זה הורד על ה-2K 280 בגלל שאני קניתי גם שלט. 330 בערך בחודש, ולהוריד 330 בחודש לילד אין לו כל כך ממה להרוויח בינתיים, כי עבודות זה בדרך כלל רק בקיץ יש. אז בוא נגדיר את זה ככה, אין לי כסף מכל חור. זה כל פעם מתנתק. אז כן, השקעתי במשחקים האלה, ואני רוצה אולי גם לצלם לכם, כי לא אכפת לי לצלם לכם משחקים שאני אוהב, כי כל עוד אני נהנה לשחק בהם, לא אכפת לי שאתם תהנו לראות. כמו שאתם שומעים את אופק, חסרים לנו, אני רוצה להוסיף שחסרים לנו משחקים. למה יוצאים ב2 שבועות 3 סרטונים, רק 3 סרטונים? למה?
בגלל שאין לנו סרטונים לעשות עליהם. מה נעשה? כן, תבקשו סרטונים. ולגבי, אמרתי לכם את שלושת המשחקים, ה-NBA, ה-PES והסימס, כל אחד מהם, אני אומר לכם, אישית עכשיו, תגידו אם כן או לא, מבחינתי, תרשמו סימס, לא, פס, כן, סימס, NBA, לא, למה? תרשמו גם למה אתם לא רוצים כל דבר. לא כי לא בא לי, אז עכשיו, ששבועיים אחרי זה אתם תגידו לי, היי, למה לא צילמת את זה בסוף? אז אני אגיד לכם, כי אתם ביקשתם שלא. ואז אתם תגידו, נו, זה כי לא היה בא לי, אז תצלם עכשיו. זה אי אפשר ככה, תנו סיבה הגיונית. אם נגיד לא בא לכם אז אתם יכולים להגיד, תעשו יותר מאוחר סרטון. כן, גם אופציה. אבל עכשיו תחשבו שאתם יכולים לטרטר אותי. היי, עכשיו תעשה, היי, עכשיו לא, היי, עכשיו תעשה, היי, עכשיו לא. תצטרפו לערוץ ואז נדבר על תגידו לי מתי לעשות סרטון. ואתם לא תצטרפו לערוץ כי אנחנו לא מקבלים עוד, אנחנו 2 וזה באמת מספיק. עוד לא ראיתי ערוץ חוץ מאלטה זכנס עם יותר מ2-3 למה הם 3? הם 4. מה? מי אלה בכלל? אלטה זכנס? אתה לא מכיר אותם? זה אחד הערוצים המצחיקים. כן, ממליץ לכם למה על 4? ככה, למה לא? אנחנו לא מקבלים עוד כי ככה, כי אנחנו לא מקבלים עוד. כן, נגיד. אם נרצה נגיד להתקבל לשרת, נגיד מיינקראפט, נגיד. זה... כן, אבל הם משחקים מיינקראפט אבל קצת, אז הם לא כל כך אכפת להם. תכלס אלטה זכנס זה אחד הערוצים הטובים, זה יהיה בסאבוקס שלנו. אין לי כוח, סתם. אז אני אכנס למשתמש ואשים בסאבוקס. דיפת. איי, באתי להרוג מישהו מאחורה. איזה באסה. נעני. חוץ מזה, מה עוד רצינו להגיד את הדברים החשובים? זה לקח לנו בערך 10 דקות. כבר עבר 10 דקות מהסרטון. כן, רק על דברים חשובים. אנחנו מסתכלים על זמן כי עוד מעט אני צריך ללכת. מי שרואה את האולסטארס שיגיד לי איך היה. לא סתם, אני כנראה אראה את זה איכשהו. אני אראה שידור חוזר, אין לי ממיר מקליט אז אני לא יכול להקליט את זה. בסדר, תמיד מעלים את זה ליוטיוב, בשביל מה המציאו את היוטיוב. יוטיוב לשלטון. אוקיי, אז תודה לכם, סאב, קומנט, לייק, קומנט, סאב, אופק לא מפסיקים עכשיו את הסרטון. אופק לא מפסיקים את הסרטון עכשיו, רק שתדע. תראה, אנחנו חייבים לשנות את זה לשם קליט יותר מ-X-Ray 360X. לא, זה שם קליט. למה מעצבן להגיד בסוף X-Ray 360X? אנחנו היינו X-Ray 360X. אני אפילו בחיים שלי לא השתמשתי ב-X-Ray. אתה יודע מה זה בכלל? כן, זה הדבר הזה שאתה רואה מתחת לאדמה. טוב, אנחנו בחיים שלנו לא באמת השתמשנו ב-X-Ray. הבאטלפילד פליי פור פרי מעצבן אותי, זה כל הזמן מתעסק. חוץ מזה, בחיים לא השתמשנו ב-X-Ray, אין לי מושג איך לשים בכלל צ'יטים, ואל תגידו לי, זה קל, אתה רק עושה ככה, ככה וככה, אני לא אוהב צ'יטים. זה מזכיר לי, חוץ מבסימס, בסימס אני תמיד חייב את המודרלוד. בסימס גם תרשמו אם אתם רוצים עם צ'יטים או בלי צ'יטים. כי אני רגיל לקנות בית ענק עם צ'יטים, אבל אני גם אוהב לעשות חיים רגילים של איש אחד, לקנות לו איזה בית קטן ומצ'וקמק, ומתישהו להתפתח ושיהיה לו עבודה. כי פעם אחת הגעתי עם איזה איש לזה שהוא מרוויח 300 סימולונים בשעה של עבודה, זאת אומרת שהוא הרוויח איזה 2,000 או לא, איזה 4,000-5,000 סימולונים ביום. כן, סיפור מעניין. הוא היה עובד משטרה, הוא היה לבוש בחלוק לבן מוזר כזה, למי שלא מבין אנגלית טובה. עתיר.
אין מה לעשות. בשביל זה יש אותי, אני המבין אנגלית פה, יאו. כן, נכון. וואי, נו, כל פעם לוקחים לי את ההריגות פה, איזה עצבים. אני על מסוק, שיט. פעם ראשונה שהרגו אותי מתחילת המשחק, הייתי על מסוק כל הזמן. ואני באחד אחד. אני ב-0-1 בגלל שזה כל הזמן מתנתק לי. מסכן. בהתחלה הייתי באיזה 3-1, 3-2. There is problem with your connection. אותי היה קורא את זה. There is אני יודע, problem with your connection. אני קורא יותר טוב ממך באנגלית. קורא. תראה, קורא. תצחיק אותי עכשיו. באמת אתה קורא ספרים באנגלית? כן. באיזה כי עורך? אתה לא צריך לעשות דוח קריאה באנגלית, אז שתוק. אוי, בגלל זה אתה קורא יותר טוב ממני? בגלל דוח קריאה מסכן? אני בלי דוח קריאה קראתי כמה ספרים באנגלית. יש אצלנו ילד שמדבר אנגלית שוטר. אתה מכיר את ג'יידן? אוי, זה חוכמה. ועכשיו פרסם את השם של ילד אוי גאון. אוי. נראה לי... יש איזה 2 שאמרו שהם מהצפון, זה... אין להם קול כמו של שי תראה לי וג'יידן. אחרי זה. והם סגרו את הערוץ, היה להם 3 פרקים. וזה היה ממש קול כמו של ג'יידן ושי, אבל בסוף השמות שלהם לא באמת היו ג'יידן ושי. זה היה די מוזר. ג'יידן ושי זה ילדים שהיו איתי בבית ספר, וזה ילדים שאיתו בבית ספר. נחזור לענייננו, המשחקים החדשים. אם אתם רוצים עוד משחקים, תשלחו לנו, כנראה שלא יהיה לנו אותם, אז תשלחו לנו גם את המשחק עם זה, לא סתם. אבל אנחנו מבקשים מכם, תמידו לנו גם, אם אתם יכולים, מקום טוב של, בפרטי, שלא תפרסמו את זה עכשיו בתגובות שלנו, מקום טוב לקניית משחקים, מקום זול כאילו לקניית משחקים מקוריים, סליחה. אבל מקום טוב וזול, אני לא מדבר איתכם עכשיו, היי תראו, אני מצאתי בלק אופס 2 ב-500 שקל, בואו תקנו את זה. אני לא מדבר על דבר כזה. אני מדבר על נגיד בלק אופס 2 ב-150 שקל, 200 שקל, או נגיד מקום שתמיד יש בו מבצעים שזה לא אוריג'ין או איך קוראים לזה, שזה לא אוריג'ין או סטים, כי יש לי את שתי אלה. אני לא כל כך קונה שם, אני אומר לכם, אני חסר פרוטה, אז כל מקום שהוא, כי עולה המון עכשיו בבלק אופס 2 סיזן פס. ויצאתי פרייר עם NBA 2K13, אותו דווקא קניתי, וזה הדבר היחיד שבסטים זה במחיר הרבה אבל הרבה יותר זול מבארץ. 230 לעומת 120, קנו בסטים. טוב, תראי, יש לנו עוד משהו שרצינו לדבר עליו? בוא נשחק. אבל צריך משהו לדבר עליו, זה גיימפליי וויט קומנטרי, רק קומנטרי מסודר. זה בעיקרון פרק שבו אנחנו רוצים מכם לדעת מה אתם רוצים שנצלם בשבילכם. Who destroyed it וצ'ילה טנק הרג אותי. אני על זה נגד מטוסים. תראה כמה זמן הפרק? אין לי מושג. נו, באיזה שעה בערך התחלנו? יש מצב שאני צריך ללכת עוד עוד מעט. מעט. אני הולך ב-10:45 או ב-10:50. ב-20:00. נו, מה עוד 10 דקות? מה אתה פרייר? מה אני פרייר? מה זה קשור? אני צריך להתקלח ולישון, יש לי מחר אימון. תכלס יש לי כמעט כל יום אימון. וואו! הורדתי את המטוס הזה בשתי יריות. של הנגד מטוסים, אבל עדיין שתי יריות.
אני על בניין. אה, דיפת. באסה. עשיתי פה נקודות ממש טובות בסוף. אני מקום שלישי ואני הייתי גרוע ממש. אתה ב-2-0? אני ב-4-9. זה שאתה גרוע לא אומר שאני לא, כי אני יצאתי לקרב, אתה לא. סתום, זה כל פעם יצא לי. שקוי, הנה מקום שלי. שרקי. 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 שרקן. טוב, נחזור לענייננו. כן. והיום, בחדשות, טוב, מישהו ראה את האולסטארס אתמול שיגיב, אתמול זה מבחינתנו עכשיו 15. התאריך. עכשיו התאריך 16 לשני 2013. ה-16 לפברואר 2013, מי שראה את זה, מבחינתנו, האולסטארס זה היום, אני אגיד את זה, מתי תעלה את זה עתיר? כנראה אתה תעלה את זה מחר, מתי שאני אגיד להם. טוב, בקיצור, מי שראה את תחרות הכוכבים העולים של NBA. האולסטארס, אז תדעו שקמתי במיוחד ב4 לפנות בוקר, הבעיה היא שנרדמתי קצת באמצע, אז ראיתי את היי אופק. החצית הראשונה ו13 ניסן וביץ', מה, אתה לא אוהב אותי, נכון? הנה אתה. בוא לפה. תודו אתה מאחוריי? אדיר. אני יעדתי את טים שק, אבל טים צ'ק ניצחו. זה התנתק לי באמצע. טים צ'ק ניצחו, זה ממש מבאס, כי אני אוהב את טים שק. כן, מעדיף את שק. למי שלא יודע מי זה שק, זה שקילוני, למי שלא יודע מי זה צ'ק, זה צ'ארלס ברקלי. שאלה שחקני עבר טובים מאוד של נבחרת ארצות. תראה בסרטון איזה קיל יפה עשיתי. עשיתי רימון. אוי, זה כל היום סרטון, בסוף אפילו אין לי זמן לראות את הסרטון. תראה, עשיתי רימון. רימון עשן. שיתרגו אותי בזמן שהעליתי את הגנגל. זרקתי רימון עשן, ואז אחרי זה מישהו בא, הסתכל ככה לכל הכיוונים, ואז יריתי בו. פנסיונרים תעודות. סטלה. אם אני ואופק נשמעים קצת סטלנים או עייפים, זה בגלל ש... עכשיו לילה. עכשיו לילה על עיקרון. עכשיו 25 דקות ל-11 בערב, ומסתבר שפתחנו עם רעיון לקומנטרי, אבל קיצצתי במילים מפעם קודמת, אז עכשיו זה נשמע הרבה יותר קצר מפעם קודמת. פעם קודמת זה היה ארוך, זה היה ממש ארוך, אני דיברתי בלי הפסקה. אין לנו כל כך נושאים לקומנטרי, שלחו לנו נושאים לקומנטרי, ואולי וואו. אולי אתם תהיו מפורסמים בסרטון שלנו, שנגיד לכם תודה על הרעיון הזה לקומנטרי. בעיקרון אנחנו נעשה לייב קומנטרי, ואז לא נדבר על מה שקורה לנו. כן, אם יהיה לנו מספיק סאבים ונראה מספיק הערכה, אז אני אעשה לייב סטרים בהנגאוט של היוטיוב. לגבי לעשות קומנטרי, לי אישית אין זמן לערוך את זה עכשיו שעה, לחכות, לעשות עניינים וכל מיני דברים כאלה, אז פשוט נעשה לייב קומנטרי, כי צריך תזמון לעשות קומנטרי. הם לא עושים את זה ביחד עם הגיימפליי, הם עושים את זה בנפרד, אז אנחנו די כושלים בזה. אז יהיה לייב קומנטרי בלי זה שאני יוצר כל הזמן
באמצע להגיד איזה וואי, איזה, איך הוא הורג אותי, יואו, איזה רגע יפה, וואו, איזה עצבים, זה מוציא אותי כל הזמן. עכשיו זה לא מוציא אותי, אבל זה היה סתם דוגמה לדברים שאני כנראה יגיד עכשיו, אבל אני לא אגיד בלייב קומנטרי, כי יש לי כוח איפוק מדהים. ולא, אני לא חייב עכשיו להשתין. גיליתי שעשו פה את ה-P90 ממש חלש, למרות שזה הרובה האהוב עליי. need medic. need medic. אתה כל היום עושה need medic. מה אני אעשה? יש לי 48 חיים. תעשה כלום, תמות, מה מה יקרה? יקרה? לא, זה כזה. כן, שבוב מה ימות, יקרה? מה יקרה? תמות. אני אבכה. לא, אני אתה לא אבכה. עושה אפילו. אני אבכה בוב. אם הוא ימות. חמודי הקטנצ'יק שלך. תקשיבו, בוב זה הכלב הכי חמוד בעולם. מי שרב איתי עוד לא ראה אותו, ואני לא אראה לכם אותו, זה הכלב מפורסם. כן, כבר דיברנו עליו כמה פעמים בסרטונים. כן, זה הכלב של הערוץ. טם טם טם. טם טם טם, פאקינג אמרתי, זה הכלב של הערוץ. זה הכלב של הערוץ, מה נעשה? כי להתיר אין כלב. זה נושא רגיש לדבר על זה. מת מזקנה. בן 15 במותו. נו, זה מת מזקנה, מה רגיש בזה? זה טבעי לגמרי. אני רגיש. יואו, כמעט עשה לי נייף. הרגתי מישהו עם אקדח, כמעט עשה לי נייף. אני ב-4-5. מקום 6. אני זה כל הזמן מוציא אותי, אז עכשיו אני על 0-1. אתה לא איתי. יש הזדמנות להרוג אפסים. אדיר. אופק. יש פה איזה נודניק שחושב שהוא טוב, כי הוא מסתתר מאחורי קיר ואחרי זה יורה עליו. באמת, אז תדע לך שככה מתנהגים נובים. הוא כזה פוקסיונר. שהתהרגו אותי עם סגי ה-12. הרובה שכמעט רציתי לקנות. אם הייתם רואים איך אני יושב, אז הייתם רואים שאני יושב כמו איזה סטלן כזה מרוח על הכיסא. יש לך כיסא? סתם. לא, אני עומד בזמן הסרטונים, זה הפעולה האהובה זה עליי. התנוחה אהובה עליי. לעמוד. לעמוד, עתיר מה סוט. אני אעשה? מה אסור לעמוד? עתיר אתה סוטה. דרך אגב, בסרטונים יש לי קול מצונן כזה, זה לא ולי יש הקול קול האמיתי צפצף. שלי, זה פשוט יש לי הסקייפ בסרטונים המפגר של קול עתיר. צפצף. זה בגלל פראפס. לעתיר באמת לא יש נכון. קול ציפציף. לי יש קול רדיופוני אני מאוד. פוטוגן. בוב אוקיי, זה היה פוטוגן. מצחיק. בוב מדהים. פוטוגן. בוב לא פוטוגני, ובגלל זה שיש. ומתרחק כל הזמן מהמיקרופון, אז ומתקרב, אז בטח הקול שלי כן, עכשיו אתה כזה מתרחק. חזק, חלש, חזק. לא, עכשיו אני סתם מדבר חלש וחזק. שלום לכם צופים יקרים. היום אנחנו נהיה ב3 שעות של מוזיקה משעממת. יואו, איזה קיל. אסי. מי הבן זונה? אופק? אתה איתנו. עברת אליי. מה זה איתנו? איפה אתה? בואי אני נעשה לך מקום נעל. 5. You son of your mother. היי, הרגו אותי עם MG3. העליבו אותך, אתה הבן של אמא שלך? אמרתי לך, you son of your mother. וואו, אני באמת הבן של אמא שלי. לא נכון, אתה אתה לא יודע מאומצת. שאתה מאומץ. אופק הוא כל פעם מאומצת. בוב הוא האח טוב. הביולוגי שלך.
טוב, צופים, הבנתם שמשעמם לנו יותר מכמה שמשעמם נכון. לכלב שלי בחיים. ולכלב זה דבר משעמם בחיים, הוא סתם הולך הלוך חזור הלוך חזור, אתה זורק לו צעצוע, הוא נהנה ל-20 דקות, אחרי זה הוא חוזר ללכת הלוך חזור, נשכב, הכלב שלי נרדם במקרה הזה כן, גם עושה עושה שפגטים, שפגט הכלב שלו. שכיבו של בן אדם. תראה, אני רואה אותך מאחוריך. שים לב לנייף. בוא ביחד נייף כמו שעשינו מקודם. חכה, אני עושה קו. 3, חכה. 4, רגע, לא, אני לא רואה מפה. מה אתה נו, אל מסתכל? תתקרב כל כך. טוב, נו. יאללה. 3, 4, 3, 4, 4, 3, איי, לא היה אחד. לא נורא. פעם יש שם מישהו. אחרונה היה. כן, גם אני רואה אותי. פה מישהו והוא הרג אותי, כוס. תקריא את האפס. תעשה דיפלויית USB. איי, זה לא נותן לי לעשות. לא הספקתי. איפה אתה? זיק. היי, עצור במקום. לא. מה? אני עושה גיים. זה מתנתק לי מזה קצת זמן משום מה. טוב, אין כן, לנו כל אז כך כנראה שנגמור את מה הסרטון. לדבר עכשיו. טוב. שתוק. חכה. אוקיי, זה טען לי. אני אומר, זה יהיה הסיבוב האחרון, ואז אני חייב ללכת להתקלח ולישון, כי יש לי מחר לכל אחד אימון. יש מחר אימון. לא לך. כן, גם לי יש אימון. יש לך בעיה עם זה? סרטון? אז נתראה בסרטון הבא. אל תשכחו לעשות יאללה ביי. לייק, סאב קומנט. יאללה ביי. נגמר. אוקיי, תקשיבו, כבר בעוד פרק של באטלפילד פליי פור פרי. כן, הפעם במפה אומן, גיים מוד אסלט. ויש לנו כמה דברים חשובים להגיד לכם. דבר ראשון, אני אגיד את הדברים שקשורים אליי. אני רוצה להתחיל להקליט כל מיני סדרות. יש לי כמה משחקים, ואני אגיד לכם כמה מהם, ועכשיו אני אגיד לכם שאלות שהן ברורות שתשאלו ואני אענה לכם עליהן. עכשיו ככה, אתם תגידו וואו, איזה קוראים מחשבות. אוקיי, אז דבר ראשון, סימס 3. עכשיו אתם תגידו, יואו, איזה גיי הוא, מי משחק בסימס 3? כן, אני אוהב את המשחק, אני ראיתי גם שיש המון בנים, בנות, אחרים, שעושים על זה סדרות. כן, גם אני רוצה אולי, יש לי כמה הרחבות, אין לי אולי את הפץ והסופר נטשונל הזה, אבל יש לי את ה-late night, את ה-season, יש לי גם כמה הרחבות חפצים. תקנה את המוד של החיות, שיש עוד חיות. כן, רק שעכשיו בזבזתי כסף על